בנינו את המונופול הכי ענק בעולם, והיום אני הולכת להראות לכם את כל מאחורי הקלעים, לאיך בנינו את המונופול הכי גדול בעולם, בפחות משבוע אחד בלבד. אנחנו נרשום בשעה 2:30 בלילה. אני מקווה שזה יעבוד. אני אבלח. תציעו אותי. אף אחד לא רצה להציל אותי. אז ברוכים הבאים לערוץ שלי, אני ליאת, והיום אנחנו בעוד יום של ארט. כמו שכבר הסברתי לכם בהתחלה, היום אני הולכת להראות לכם איך לעזאזל בנינו את המונופול הכי גדול בעולם. ספוילר, זה היה יותר קשה משחשבנו. ואני ממש הולכת להראות לכם איך לעשות את זה, ואני כבר המון זמן רצינו ממש לעשות משהו ענקי ביחד. והבנו שזה בדיוק הזמן שהיה לנו 4 ימים בסך הכל בשביל להרים את הדבר המטורף הזה. אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל בחברה של סולטיז לכל אחד מהם יש כישרון במשהו ייחודי אחר. המטרה שלי כארט דירקטור היא להגיע ולעבוד עם כל אחד מהצוותים, בשביל שביחד יצא לנו את התוצר המושלם ביותר. אז בשביל להסביר לכם אני אחלק את זה ל4 קטגוריות. ביום הראשון ישבתי עם שובל וסגרנו את כל הדברים הטכניים. המשימה הכי מורכבת בעולם. היינו צריכים לחשב ברמה של פרטים הכי קטנים. מה הסכום שבן אדם מוציא בכרטיס יכול להיות כדי שזה יהיה הגיוני להמשך המשחק. זה נשמע כל כך קל, אבל לחשב את זה היה פשוט סיוט. ואם לחשב את זה לא היה קשה מספיק, היינו צריכים לשנות את כל המשימות במונופול, שהמשחק יתאים ליוטיוב, וכמובן לווייב של הסולטיז. כל משחק היה צריך תפאורה אחרת, וכמובן קצת מוגזמת יותר מהרגיל. אז לקחנו את המשימות הפשוטות והפכנו אותם למשהו גרנדיוזי ומוגזם לחלוטין. והבנו שחוץ מהבית כלא הרגיל אנחנו רוצים להפוך את המשימות למקומות פיזיים. לכן, שובל הציע שנעשה 3 עולמות שונים שבהם יהיו כל המשימות המאתגרות. אחד של ג'ונגל, אחד של חוף ים, ואחד של משחקי מזל. וזה מעביר אותנו לעיצוב של הכל. אז פלס ואני ישבנו במשך שעות על גבי שעות, חשבנו איך כל פריט הולך להיראות, הצבנו את הכל, ומפה סיימנו את כל העיצובים ושלחנו את הכל לבית דפוס. ובזמן הזה התחלתי לעבוד עם נבי על כל הקטע היצירתי וכל הדברים שצריכים פשוט להכין אותם פיזית. אז היה לנו כמות של משימות לא הגיונית. אז כמו בבית ספר לקחנו לוח והתחלנו לרשום לנו את כל המשימות שהיה לנו, ואז התחלנו ב24 שעות של הכנות בלתי פוסקות. אז בבוקר הלכנו לבית דפוס עצמו כדי לראות שהכל יצא כמו שצריך. אז קבלו הצצה קטנה לאיך נראה בית דפוס מבפנים. היי ולוג. אנחנו עכשיו בעצם עוקבים אחרי נאווה. מה את עושה? אני עושה לו אורות. תקשיבו, זה כל כך סופר רגע. חזרנו והמשכנו לעבוד על כל שאר המשימות שנשאר לנו לסגור. נשאר לנו לילה האחרון לפני ההפקה, אז עשינו פשוט לילה לבן שבו סיימנו את כל מה שהיה צריך לסגור. זה לחשוב לנו לילה לבן, בואו נתחיל. היה פשוט 24 שעות כל כך קשות וכל כך כיפיות ביחד. טובים בתי מלון. המונופול הכי גדול בעולם בערך. בערך. לא, באמת, אף אחד לא עושה מונופול בקנה מידה. פה יש לנו את כל הבתים שכבר עשינו. מדריך קצר להכין בית מלון, יש לנו לפחות בגודל הזה של מלבנים. חתיכה בגודל של בית ובצורה של בית, ואז אני פשוט מחברת את זה כמו פאזל. וככה זה יוצא לנו, פשוט זה הבית מלון זמנו. והכנו גם בתים. נשאר לנו רק להכין עוד 30 יחידות לכל אחד, אבל בקטנה, אנחנו בסדר. התייאשת? כן. המשכנו להרכיב את כל הבתים והבתי מלונות עד שסיימנו את האחרון. וזה לקח לנו מלא זמן. ועברנו למשימה הבאה. איזה קר. די נעים. נראה מפחיד. כן, אנחנו מוכנים. נכון? כן. אוקיי, נראה לי שיש לנו את זה. נייס. מה טוב? בדיוק. יש לך פה לחלוך. רגע, יש לך לחלוך. עכשיו אנחנו עובדים על הקלושים. לקחנו קערה גדולה, ידית ומסמר. ומזה אנחנו יוצרים קלושים. אז אני צריכה 10 כאלה, ובואו נתחיל לעבוד על זה. זה הסט שאנחנו הולכים לעבוד עליו עכשיו. פודיום, קלוש שהכנו, ועליו אני מניחה פשוט את המכסה. ואת הקלוש. אז עכשיו אני אעשה את זה כפול 10. יש לנו כאן מלא ג'וקים לא אמיתיים. אז בשביל המשימות של הג'ונגל הבאנו מלא ג'וקים לא אמיתיים. וואי, זה לא ג'וק. במשימה הבאה השתמשתי בדף כדור, טוש, מספריים, ופשוט התיישבתי והתחלתי לרשום את כל האתגרים שהולכים לצאת להם. במידה ויצא להם באחד האתגרי כדור מזל. ומיותר לציין שזאת הייתה טעות ענקית, זה לקח לי מיליון שנה, לא יודעת למה חשבתי לעצמי לעשות את זה בכתב יד. אנחנו מחר עושים לייב בקריסה טוטלית עם מלא משימות, זה צ'יקו ושובל. יפה מאוד. עבודת צוות. אני וליאת פה קוראים את התחת והם על הברכיים. אז אחרי יום של עבודה קשה מאוד, לחלק מאיתנו לפחות, סתם כולם עבדו ממש קשה. אז הלכנו לישון את הכמה שעות המסכנות שנותרו לנו לפני הבוקר. הגענו לבוקר של היום צילום עצמו, אז ההובלה הגיעה והתחלנו להעמיס אותה. כמו שכן, אנחנו גם לקחנו שם החול, ולא לקחנו בחשבון שהחול יכול פשוט להתפזר לנו בכל המשאית. וכמובן שזה מה שקרה.
אז הגענו למקום, וככה הוא נראה כשהוא ריק לגמרי. זה פשוט היה אנגר ענק שיכולנו לעשות בו מה שאנחנו רק רוצים. הגענו וישר התחלנו לסדר את כל הדברים במקום, וזה לקח כל כך הרבה זמן, כי היה לנו כל כך הרבה פריטים. התחלנו מהביטנים הענקיים, שכל אחד מהם, אני לא יודעת אם רואים, אבל כל אחד כזה הוא בגובה של 4 מטר, על איזה 20 מטר רוחב, נורא מוגזם. אבל זה מה שרצינו להפקה הזאת. אם כבר מונופול הכי ענק בעולם, אז שיהיה הכי ענק בעולם. אז כולם התארגנו ושמו את כל התחפושות שלהם, שזה היה חמוד ברמות. אורי, תראי את הלוק שלך. וואי, זה באמת יפה. אימא'לה. אין להם סיכוי עליי. מה? אין לך סיכוי, שום סיכוי, אחי. חיים המלך. אתה רואה את החלל? נו. וואי. שים אותי. אף אחד לא רצה להציל אותי. אני קיסר. תגיד אותו חיים בסדר. ואני הלכתי להחליט בגדים הלוק שבחרו לי. האמת שהוא חמוד ואני הולכת להיות מחלקת את הבתים. כל מי שקונה בית, אני הולכת בית. עבדנו ממש קשה והלכנו לישון בשעה 2:30 בלילה. אבל עשינו את זה. ואני מאוד גאה בעצמנו. ובי. הזכרתי שאני לא הסברתי לכם שום דבר מהמשימות שעשינו. תראי לכם מה עשינו, אבל לא הסברתי על כלום. אז יש לנו את הלוח מונופול, ועליו הנחנו כרטיסיות של מזל וכרטיסיות של אתגר. שכל כרטיס יוביל אותם לאתגר שהם צריכים לבצע בביתן שמתאים. בחוף הים המתמודד ייאלץ לבחור באחד מהקלושים ולאכול את מה שנמצא בפנים. וברור לכם שזה הגיע עם טוויסט, כן? בג'ונגל היו כל המשימות שקשורות לפחד, בריחת האימה, ששם המתמודד ייאלץ לשבת במשך דקה שלמה בזמן ששופכים עליו דברים מפחידים כמו ג'וקים. קופסת האימה ששם המתמודד יצטרך להשאיר את היד בזמן ששופכים עליו דברים מפחידים. וכמובן בריחת הקרח. ואחרון חביב ביתן המזלות, שבכל אחד מהם יכול להיות דבר טוב ודבר ממש. לשם הכנו את קיר המזלות, גלגל המזל, ייאלץ להתמודד עם המזל של עצמו, וקופסת כדורי המזל. כמו במונופול הרגיל, הבית כלא. כשסיימנו לסדר את הכל, התחלנו לעשות כמה אימונים לראות שהכל באמת זורם כמו שצריך. זה המונופול הכי גדול בעולם! ובשלב הזה אני כבר הייתי גמורה. בלוג, אם רואים אותי, רציתי לספר לכם שאני כל כך יפה, עבדנו על הדבר הזה. מיום ראשון אנחנו פשוט ערים ועובדים על זה וכל אחד נותן יד. מה שממש כיף בלעבוד עם הסופי זה שכל אחד פשוט נורא מוכשר במשהו. חבורה של מוכשרים ומלאי מרץ, כאילו עבדנו אתמול עד 2:30 בלילה ובאמת שהייתה אווירה טובה. וכשהכל כבר היה מוכן הם התחילו לשחק את המונופול. ואני מניחה ששיחקתם מונופול פעם אחת לפחות בחיים שלכם, אז אתם כנראה יודעים שזה משחק שלוקח לפחות כמה שעות. אז אמנם הוולוג שלהם הוא בערך 30 דקות, אבל הם שיחקו את המונופול הזה במשך 5.5 שעות רצוף. כן, 5.5 שעות. אז הם סיימו את המשחק וחיים ניצח. ניצחתי, כל זה שלי, כל זה שלי. היה שווה לשחק 5.5 שעות במונופול. הגענו לחלק העצוב של היום, שבו אנחנו מפנים את הכל. האמת שממש עצוב לי, עבדנו על זה כל כך קשה, אבל אנחנו פשוט צריכים לפנות את הכל. וכל פעם עושה לי ממש עצוב לפרק את כל הסט. תחשבו שאנחנו עובדים על הדברים האלה במשך כמה ימים, ולפעמים יש דברים שאני עובדת עליהם במשך שבועות. בשביל כמה שעות של צילום, והיה צריך פשוט לפרק את הכל. אבל בסדר. משום מקום נתי הגיע והחליט שהוא פשוט רוצה לאכול חזר. איזה גבר! זה מגעיל? אומייגאד. מה שקרה אכל חגה? הוא פוסי, הוא אכל דברים גרועים עם זה. אנשים נפלו פה על אתגרים כאילו. אז אני מקווה שהצלחתי להעביר לכם קצת מהמאחורי הקלעים של איך ההפקות הענקיות האלה קורות. אז אני הייתי ליאת ותודה רבה שבאתם איתי לעוד יום של הארץ. אם אתם עוד לא רשומים לערוץ, תירשמו. למה אתם? תרשמו לערוץ, מה יש לכם? ואם אהבתם את הסרטון, תנו בלייק. אנחנו ניפגש בסרטון הבא. Head to toe, said you got your own style, that's just like